המטרה של הסרטון הזה זה בעצם להראות לכם את האיכות צילום וידאו של האייפון 11 פרו וגם האייפון 11, כי בטח זה אותו מערכת. כל הסרטון הזה, הכל כולל הכל, צולם באייפון 11 פרו. הכלי עזר היחידי שאני משתמש בו בסרטון הזה זה המייצב הזה, שהוא לא המייצב הכי טוב, זה מייצב של שיונג, פשוט זה המייצב שיש לי, האמת שלגמרי הגיע הזמן לשדרג אותו. אוי, יש לי את זה. ובשביל לעשות את הסרטון הזה, סתם, לא בשביל זה, אבל נסעתי לאיטליה, לטיול בצפון איטליה, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו, אני בעיר הזאת שיש בה מלא מים במקום כבישים. יצא לי הרבה פעמים להגיד שאפשר לייצר תוכן איכותי רק עם הטלפון, בלי עכשיו לקנות מצלמה מטורפת, ואני חושב שהאייפון 11 פרו לגמרי מוכיח את זה, הוא מחזק את הטענה הזאת אפילו עוד יותר. אז יאללה, בואו נתחיל. רק עוד שנייה אחת, לפני זה אני אשים פה למטה בחלק התחתון של המסך, באיזה מצב צילום צילמתי כל הזמן, האם זה ב-60 פריים בשנייה, האם זה ב-30 פריים בשנייה, האם עשיתי slow motion, הכל מצולם ב-4K. אני גם אסמן אם זה במצלמה הקדמית, ואני אשתדל להבדיל בין המצלמות האחוריות, האם זה סופר רחבה, או האם זה בעדשה הרחבה הרגילה, בשביל לתת לכם את המקסימום הבנה של איך נראה התוכן מהטלפון הזה. בעצם בטרצ'מה, הייק הראשון שעשיתי מזה שנה הוביל אותנו למקום הזה. וואו, פשוט מטורף לגמרי, איזה יופי של מקום. זהו, יצא לנו ממש טוב, כי אנחנו כבר בסוף אוקטובר והעונה של הטיולים כבר נגמרה, אז רוב הדברים סגורים, נגיד המסעדה שיש בה רפיוג'י איפה שהיינו קודם סגורה, אבל המזג אוויר יחסית סבבה, בערך 10 מעלות עם שמש, ואין המון אנשים, בדרך כלל במקומות האלה מפוצצים באנשים, וזהו, אנחנו בהפסקת אוכל פה, אוכלים פניניז. אז אנחנו נמצאים באזור שהוא בעצם פרובינציה של טרוויזו, שטרוויזו זאת העיר הגדולה פה באזור, והקטע של האזור הזה זה הענבי פרוסקו, שזה בעצם בתכלס השמפניה האיטלקית, אפשר לקרוא לזה כמו קאבה או שמפניה. כל האזור שבין ולדו ביאדנה לקולנליאנו הוגדר כאתר מורשת של יונסקו בזכות גבעות היין המיוחדות, וכל האזור הזה, הדרך שעוברת מוולדו ביאדנה לקולנליאנו נקראת סטרדה דל פרוסקו, דרך הפרוסקו, שאגב, הפרוסקו, הם הגדירו את זה ב-2009, זה כבר לא זן של ענבים, זה בדיוק הגבעות האלה, וככה הם עשו את עצמם דומים לשמפניה. היום הייתה לנו פה חוויה איטלקית אמיתית, מקומית, כמו שצריך. אנחנו עכשיו הולכים במסע של ארמונים. זה ממש מטורף, כי הוא פשוט על צלע ההר, מלמעלה עד למטה, כל זה פשוט מסע ענק של עצי ארמונים. יש להם פה קטע מאוד חזק לחיבור עם הטבע ועם המוצרים שהטבע מייצר להם. יש פה אחלה פירות, כמובן ארמונים, יש פה לימונים, יש רימונים, יש פה מלא פטריות, אז חווינו ארוחה איטלקית אמיתית במין בית חווה קטן כזה.
עכשיו, הקטע של המטע הארמונים הזה, שהבית נמצא למטה שמה, וכל החלקה של הארמונים זה פשוט בעלייה, עלייה, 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 עד לבית למעלה. אז זהו, כן, היה לנו שבוע די מדהים, חוויה איטלקית מטורפת. היומיים האחרונים אנחנו בוונציה, וונציה היא עיר מדהימה בפני עצמה. שבמבט ראשוני הפוטאג' מהאייפון 11 פה נראה מעולה, במסך של האייפון זה נראה באמת מדהים. אני מקווה שגם אחר כך אני אוריד הכל למחשב זה יראה אותו דבר בעריכה, אבל זה יגיד לכם אלון שנמצא בארץ. אלון שנמצא בארץ, אליך תודה אלון. אז כן, סך הכל אני מאוד מאוד מרוצה מאיכות הצילום של האייפון 11 פרו. זה בהחלט הטלפון עם צילום הוידאו ברמה הגבוהה ביותר שניתן להשיג היום. אגב, כל הסאונד ששמעתם בסרטון של הדיבורים דרך המיקרופון של האייפון. יש כמה בעיות. אחת זה שברגע שהתאורה נהיית פחות טובה, זאת אומרת, ברגע שיש חלקים מוצללים או האור הוא לא אידיאלי, אז שם אנחנו מאבדים את החדות של התמונה ומאוד מהר היא נהיית רכה ואנחנו אפילו רואים גרעיניות. זה יכול להיות אפילו בחלק מסוים בתמונה, זאת אומרת שאם יש לנו חלק אחד שהוא מאוד מואר וחלק השני פחות מואר, אז אנחנו נראה שיש שם מין ריקודים כאלה של נקודות, גרעיניות למעשה. מה שאומר מצד שני, שאם תצלמו בתאורה טובה, אור, יום, יפה כזה טוב, תקבלו אחלה תוצאות, וזה באמת, זה באמת מדהים ומרשים. דבר נוסף הוא שאפשר לצלם ב-60 פריים בשנייה, שזה נראה פשוט מדהים, אתה מקבל צילום חלק מאוד. אפשר אחר כך גם להעט את זה בעריכה ב-50 או 60%, ואז מקבלים סוג של slow motion כזה, שהשתמשתי בזה גם פה, שזה נראה מדהים בעיניי. הבעיה היא שב-60 פריים בשנייה לא ניתן לעבור בין כל העדשות, וצריך כל פעם לחבות ולעבור עדשה ולהתחיל לצלם עוד פעם, זה פחות נוח, אבל זה שווה את התוצאה. אם אתם כן רוצים לעבור בין כל שלושת העדשות בזמן הצילום, אז אתם צריכים לצלם ב-30 פריים בשנייה, ואז אין לכם את הבעיה הזאת. חיסרון אחרון של ה-60 פריים בשנייה, זה שזה הוידאו עצמו, הקבצים הרבה יותר גדולים, והאייפון שלי הוא 64 ג'יגה, שזאת הייתה טעות. אל תקנו אייפון עם 64 ג'יגה אם אתם מצלמים וידאו, זה פשוט נגמר לי המקום תוך יומיים, זה היה פשוט נורא. אז זה וידאו שלם שצילמתי רק עם אייפון 11 פרו, תכתבו לי בתגובות מה דעתכם על האיכות, וזה הכל. תודה רבה שצפיתם. ונתראה בסרטון הבא. ביי!